הצבעות שלי. שכוח. כן. נזכיר היום מעט כללים בהלכות של ברכות, כיוון שהנושא הזה מצוי אצלנו יום יום, שעה שעה. והפרטים רבים, והרבה דברים השתנו. למה? כיוון שהיום דרך העולם לא כמו בזמן השולחן ערוך. היו אוכלים שעות מסוימות וזהו. אחר כך לא מכניס לפה כלום. אבל היום אדם יושב בבית, כל 10 דקות חייב לשלוח את היד שלו. איך אמר הרמב״ם, חוץ מכבודכם, דומה לעכברים, שכל הזמן הם לא עושים. את צריך לדעת את הלכות האלה. אני אגיד קודם כל כמה כללים. ברכות לראש צדיק. אנחנו מתחילים כעת את עונת החורף בעזרת השם, והשם ייתן כוח שנוכל להתמיד בלימוד יום יום. איך אמר הפסוק, אשרי איש שומע לדברי, לשקוד עד לדלתותיי יום יום, לשמור מזוזות פתחיי. יש שלוש, צריך לדעת, שלוש סוגים של ברכות. יש ברכת המצוות שקידשן ומצוותיו, וציוונו על נטילת ידיים, להניח תפילין, להתעטף בציצית, על אכילת מצה, סוכה, לולב, שופר, זה נקרא ברכות המצוות. ויש ברכות השבח. ברכות השבח זה כולל, למשל, ברכות השחר בבוקר, כל ברכות השחר שאנחנו אומרים, זה ברכות השבח לקדוש ברוך הוא. יש ברכות שם מברכים, ברכת החמה, אחת ל-28 שנים, וברכת הלבנה, מדי חודש וחודשו. ברכת שהחיינו, זה שבח. אפילו שזה קשור לנהנין, אבל זה ברכת השבח. ברכת האילנות, בראש חודש ניסן. וכן, על זה הדרך, יש לנו הרבה ברכות שהן ברכות השבח. ברכות הנהנין, זה אדם אסור לו להנות מהעולם הזה ולא ברכה. זה הברכות הכי מסובכות, וזה תלוי כל אדם באדם לפי התנאים שלו. ואם יש לו היסח דעת או לא היסח דעת, שינוי מקום, שינה, וכן יציאה מהבית, תלוי במאות פרטים. זה צריך הרבה עבודה עד שנלמד בעזרת השם ונדע את ההלכות האלה בעזרת השם על בוריים, כדי שלא ניכשל. מדוע? כי הגמרא אומרת, הימן דבעל מהווה חסידה לקיים מלד ברכות. כלומר, הלכות של ברכות זה הלכות התלויות בסערה. זה קשה מאוד לעמוד עליהם, מה גם שיש הרבה חילוקי דעות בין הפוסקים. זה אחד. ועוד, מצד שני, אם אדם מברך ברכה שאינה צריכה, גמרא מפורשת בברכות, למדלת הגמרא אומרת, שעובר משום לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. והפוסקים כתובו שבכל, אפילו הזכרת שם שמיים, שאדם מזכיר תוך כדי לימוד או תוך כדי זה, זה לא נקרא בכלל, לא נקרא לא תישא. מתי עובר הלא תישא? שאמר ברוך אתה השם. לשון נוסח ברכה, והברכה לא הייתה צריכה, כי הוא ברך כבר, והוא שכח. או הסיח דעתו, ועשה הסיח דעת. אז עכשיו הוא מברך ברכה, כן הסיח או לא הסיח, מברך ברכה שאינה צריכה, כאן עובר עליו מהתורה חמור מאוד. לא תישא את שם השם אלוהיך לשם. והרמב״ם כתב, שלמה אמרו, ראי מאנדה בעל מהווה חסידה לקיים ילד ברכות, כיוון שיש תרתי דסתרי. מצד אחד, אם מברך ולא צריך לברך, עובר לא תישא. מצד שני, אם צריך לברך ולא מברך, עובר מה שכתוב בגמרא, גם זה במסכת ברכות. כל הנהנה מן העולם הזה ולא ברכה,
כמה דברים כתוב עליו, אוי ואבוי. הרי זה כאילו גזל לאביו ולאמו. גזל את אבינו שבשמיים. וכן כתוב עליו עוד ועוד עניינים שאי אפשר לתאר אותם. כמרה שם מתארת שמי שמברך ברכה שאינה צריכה, הרי זה חס ושלום. מחלל קודשי שמיים. זה אחד הדברים. וכן הגמרא ממשיכה ואומרת כמה דברים חמורים עובר האיש הזה. לכן צריך להיזהר. וזוהר פרשת קדושים כותב על הפסוק. והיה כל פריו קודש הילולים. אמנם זה נאמר לגבי העולם, אבל הזוהר דורש את זה גם לגבי ברכה שאינה צריכה. אומר זה שמברך ברכה שאינה צריכה, אז זה חס ושלום, הוא חלילה וחס. יש כמה חיילים על כל ברכה וברכה. ומי שמברך ברכה שלא צריך, לת לחולקה בקודשה בריחו. אין לו חלק בקדוש ברוך הוא, זאת אומרת אין לו חלק לעולם הבא. עד כדי כך חמור. לכן אדם צריך מאוד זהירות בנושא הזה של ברכות. אז לא תישא, כך כתבו בגמרא, נפסק, השאילתו דרב החי, גם כותב ככה, שוט הגאונים, והרמב״ם בראשם, הרמב״ם מחמיר בזה מאוד, והסביר למה. אמר הרמב״ם, שאם הוא מברך ברכה שאינה צריכה, עובר על לא תישא. מצד שני, אם הוא היה צריך לברך ולא ברך, זה עשה עבירה חמורה מאוד שאמרנו כעת שגוזל אבי ואמו, אבל זה יותר חמור מכל העבירות. למה? כי האוכל או השתייה שנכנס לפיו בלי ברכה, זה מתערב עם הדם שלו. הלו, על הבוקר אתה ישן לי? תפסיק, תשב רגיל, למה אתה נשען? אני אביא לך גם קריות. שב. תהיה גיבור קארי. אז אומר הרמב״ם, זה מתערב בדם שלו, והדם שלו יש שם גזל. זה חמור מאוד. לכן צריך מאוד להיזהר, לדעת מתי צריך לברך, מתי לא מברך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברה. אז לכן, השם יעזור לנו שנוכל לדעת וללמוד את ההלכות האלה. קודם כל, צריך לדעת איזה פירות ואיזה ירקות מברך עליהם העץ, איזה מברך עליהם האדמה. כי אין בזה כל סוגי העץ וכל סוגי האילנות, לא. אלא זה תלוי בהרבה דברים. יש שלושה תנאים עיקריים שבהם אנחנו נוכל להבחין בין ברכת העץ לבין ברכת האדמה. למה? כי יש הרבה פירות באמצע שיש חילוקים בין חכמי בני ברק לשאר העולם. למשל, לגבי הטירס, הם לא אוכלים אותו. הפלפל, הגמבות למיניהם, כל הפלפלים, וכן החצילים והבננות, יש עליהם גם כן הרבה דיונים בפוסקים. אז מה קובע שזה נהיה עץ? יש שלושה תנאים. אחד, הגמרא בברכות למד א' כותבת שכל פרי, סליחה, אני טעיתי, למד א' זה מה שאמרנו מקודם. דף מם, ברכות בדף מם, הגמרא אומרת שכל פרי שהעץ, אתה כותף אותו והעץ נשאר, והוא נשאר משנה לשנה. כמו כל הפירות שיש לנו היום. שזפים, אפרסיקים, משמשים וכדומה. העץ נשאר רב שנתי. ואני כותף רק את הפרי, אחרי שכתבתי, די, עד שיבוא שנה הבאה, אני מברר. זה ברכתו בורא פרי העץ. אלה דברי הגמרא במסכת ברכות. גמרא במסכת בירושלמי, תלמוד ירושלמי,
הביא עוד סימן, והביא אותו הראש להלכה. שם במסכת כלאיים כותב, מאיפה יוצא הענף? הרי הפרי גדל בתוך הענף. הענף הזה מאיכן יוצא? אם יש גזע, ומהגזע יוצא ענפים ענפים, זה עץ. אבל אם הענפים לא יוצאים מהגזע, אלא יוצאים ישירות מהאדמה. זאת אומרת, זה כאילו יש לי איזה צמח, מסביבו, בעיגול או בכל מיני צורות, יוצאים ענפים ענפים, ומהענף שם יוצא הפרי. איזה עץ זה? כגון? בננה, בדיוק. זה האדמה. אבל אם יוצא מהאילן עצמו, מהעץ עצמו, זה בורא פרי העץ. זה סימן שני. סימן שלישי הביא אותו הרדב"ז. הרדב"ז היה לפני 500 שנה, לפני מרן היה. הרדב"ז כותב בשם מהרש גרמיזן, רבי שמואל גרמיזן היה אחד מגדולי הפוסקים בחברון, והגאון גם רבי אברהם אזולאי. ככה הם כתבו, שלושתם כתבו אותה שיטה, כל פרי שאתה זורע אותו, נגיד שמת את הגרעין בתוך האדמה, ובאותה שנה הוא יצמיח, זה האדמה. אבל אם זרעת, מה קרה לכם היום? אני רואה שחצי הזה ישנים פה. אורו ישנים! איפה השופר? תביא את השופר. מה קרה לכם היום? כולם ישנו, עריפים אתם. צעירים לימים, אין להם אפילו שערה לבנה בסכן. אז אני חוזר. כל אילן שהפירות יוצאים מהגזע, זאת אומרת יוצא יש לו גזע, ומהגזע יוצאים ענפים, ומהענפים יוצאים הפירות, זה עץ. אבל אם זה מעלה, כמו בננה וכדומה, זה האדמה. זה הסדר של זה לפי הירושלמי. הרדב"ז, מה כתב? אם אני זרעתי, ובאותה שנה הוא יצמיח פירות, זה סימן של האדמה. אבל אם זה לא באותה שנה, לוקח עוד שנה, שנתיים, שלוש, עד שגדל הגזע, העץ, ונותן פירות, זה בורא פרי העץ. אז הנה, יש לנו שלושה תנאים. אני צריך, כדי לברך העץ, את שלושת התנאים. אם חסר אחד משלושתם, זה בורא פרי האדמה. זה צריך לזכור, זה שנדע אחת ולתמיד את העניין. עכשיו, מה זה עץ? נתחיל לפרט, ברשותכם, פירות שהם בורא פרי העץ. פירות שהם בורא פרי העץ, כמו יש אבוקדו. אבוקדו זה ברכתו העץ. אני לא באתי למנות שבעת המינים וכדומה, זה דברים ידועים. מה שלא כל כך ידוע, ואנשים לפעמים נכשלים ושואלים. עכשיו, תדעו, כל פירות ההדר, הוא כולל לימונים, תפוזים, מנדרינות וכדומה, כולם זה בורא פרי העץ. אלה בורא פרי העץ. וכן, יש לנו גם אגס, תפוח וכדומה. עכשיו, גם הסברס, סברס ידוע, יש בו שלוש דעות בפוסקים. יש מי שאמר שהכל. למה זה לא תרבותי. היום מגדלים את הסברס תרבותי, זה לא ראייה מהיום. היום כבר הכל השתנה. אבל סברס שצומח בר, זה הצבר, מה שקוראים לו. הוא שמים אותו כדי שיהיה גדר לפרדסים וכדומה. זה גם נגד בעלי חיים שלא יבואו להרוס שם את הפירות. זה, אז יש אומרים האדמה, נמן שיוצא הפירות מהעלים. הלכה רוב ככל הפוסקים, אנחנו מברכים עליו בורא פרי העץ. נפקא מינה סברס,
בין התרבותי, בין הלא תרבותי, שגדל בר, ברכים עליו העץ, ויש עליו גם אחד שהיינו. זה עוד דבר. למה? כיוון שהוא בא משנה לשנה. מתי הוא צומח? הוא בשל בעץ באלול. מאלול והלאה. לפעמים כבר באב יש, אבל בדרך כלל זה אלול והלאה, זה הסברס. אז זה ברכתו בורא פרי העץ. אחר כך, אנחנו נכנסים כעת יותר לדברים שיש בהם ספקות, כגון כל הפירות המרוסקים. לקחתי תפוח עץ ובפומפיה גירדתי אותו ואני רוצה לאכול אותו. או יש לי דוד זקן שהוא לא יכול, אין לו שיניים, רוצה לתת לו תפוח עץ מרוסק. מה מברך עליו? בורא פרי העץ. למה? זה ניכר שזה רסק תפוחי עץ. אני לא מדבר מה שקונים בשוק. מוכן או בחבילות, בקופסאות, זה אני לא יודע. אני יודע, זה בהכרתו בורא פרי העץ. הוא הדין להפך, גם באדמה. למשל, לקחת טמטה. יודע מה זה טמטה? בנדורה. גירדת אותה, ואתה רוצה לאכול, שמת לזה שום, ליבון, יודע, שבן זית. רוצה לאכול ככה, זה עושה קצת את התיאבון מעורר. זה ברכתו האדמה. למה? זה ניכר לכל שזה טמטה. זה לא משהו אחר. זה ברכתו האדמה. אותו הדבר, לקחתי את תפוחי האדמה, בישלתי אותם, ואחר כך הסקתי אותם בבית. אפילו שעירבת בהם לימון, עירבת בהם שמן זית, עירבת בהם תבלינים, אבל הניכר, התפוח האדמה ניכר. את כולם יודעים שזה, מה שקוראים לזה פירה. זה בורא פרי האדמה. אבל מה שאתה קונה בשוק, אני לא יודע. למה? אני אגיד לכם את האמת. פעם אחת הייתי שמה, איך קוראים לזה? בסיבוב לפני אשדוד. קריית מלאכי. הנסע איתי בדיוק היה נהג אחד שעובד בחברה של הסלטים. חברה ידועה, לא אזכיר את השם. אמר לי הרב, תזהיר את כולם. אנשים קונים חומוס בקופסאות. מהמוכן, בשוק. קונים חומוס ויש הרבה טועים, ברכים עליו האדמה. היום הם התחכמו, אחרי שהרעשנו עליהם את העולם, השמים גרגירים של חומוס למעלה. אז גרגיר של חומוס, תברך עליו האדמה. אבל החומוס הזה, המעורב, שמוכרים בשוק, זה לא חומוס בכלל. הוא גילה לי. אמר לי, הרב, תדע, 90% ממנו זה קונפלור. תירס טחון, מוסיפים לו טעם וריח וכל מיני חומרים משומרים, ואומרים שזה חומוס. זה שקר. והראיה, אתה ניסית לעשות בבית חומוס פעם? תעשה חומוס בבית, תבשל חומוס, תיקח אותו, תרסק אותו, ותשים לו קצת חינה, תשים לו קצת תבלינים וכדומה. תראה, תשים אותו בצלחת, אחרי שעה נהיה שחור. והנה זה, תשים אותו 7 ימים ו7 לילות, אותו צבע. זה מזויף. לכן החומוס הזה גם הוא מזיק לבריאות, הרופאים יוצאים נגד זה. אבל אם אוכלים אותו, אתה רוצה לאכול אותו, אין לך מה לאכול, ואיך עליו שהכל. במסעדות אני לא יודע, ברוך השם שלא עשה לי מסעדן, ואני לא אוכל במסעדה. אבל שמה גם כן, איך תדע מה שמו, מה לא שמו, זה על אחריותו של בעל העסק. אז אם כן, זה צריך אדם לדעת, בפירות מרוסקים, אם הפרי ניכר, ואני יודע איזה פרי זה, אתה מברך עליו את הברכה שלו. אותו הדבר עשה פירות מבושלים, או כגון שעשה מה שנקרא קומפוט. קומפוט, אני יודע שזה עוד שמות, כל מיני שמות. שעושים פרי, מבשלים אותו עם קצת וסוכר, ושמים לו הל וכל מיני עניינים. זה אתה רואה שזה חתיכת פרי, אתה רואה אותו. זה ברכתו בורא פרי העץ. אבל
אם הוא מרוסק ולא ניכר, צריך שיהיה שני תנאים. כותב הפרי חדש, הגאון הפרי חדש, היה רב של ירושלים. כותב, מתי משתנה הברכה שלו? כשריסקת אותו ואתה לא מכיר אותו, כבר לא מזהה אותו. ועירבת אותו עם עוד משהו אחר, אז זה בחתו שהכל. יוצא אלה הריבות שיש היום, דברי ריבות בשעריך. ריבה של, אני יודע, מה שקוראים תות, ריבה, זה בטעם תות. ריבה של משמש, ריבה של שזפים, זה הכל שהכל. מתי זה יעץ? שיש חתיכות פרי ממש בריבה, אז אתה יכול לברך עליו בורא פרי העץ. עליו אחי, זה בורא פרי האדמה. או, סליחה, שהכל נהיה בדברו. לא האדמה ולא העץ, אלא שהכל נהיה בדברו. אז יוצא שהפירות המבושלים. הוא עדין פירות מיובשים. כמו שיש תמרים, צימוקים וכדומה. אז הברכה שלהם, למה? זה ניכר. איזה פרי זה? כמו חמוציות. גם כן, היום נכנס לשוק הרבה חמוציות. זה דבר מצוי, הרופאים בעד זה, אומרים שזה בריא. זה על חמוציות, בין טריות, בין מיובשות, זה ברכתם בורא פרי העץ. זה הסדר שלהם. אחר כך, יש לנו אותו הדבר, לקח שקדים. שקדים זה העץ. מה הדין, יש כאלה מה עושים? לכרות שבת. הוא, יש לו זמן מיותר, שם אותו במחוות, שם לו סוכר. עוד פעם אתה ישן, ברחת לי שמה? אני רואה אותך מכאן, בלי משקפיים אני רואה אותך. תיזהר, דיר בלק. אז זה, הוא מבשל את השקד הזה, קולה אותו במחוות, ושם לו סוכר, קוראים לזה קרמל, והוא יוצא אחר כך מצופה, שומר אותו. שקד. אפילו שיש סוכר, והסוכר הוא יותר ניכר בטעם, אבל זה עיקרו שקד. כיוון שהוא שקד, זה ברכתו בורא פרי העץ. הוא עדין אגוזים. מוכרים בשוק אגוזים, אני לא יודע כמה זה בריא. כלוף, מצופה שוקולד, או אני יודע, קרמל וכדומה. זה הברכה שלו בורא פרי העץ. ולא מברך עליו ברכה אחרת, לא שהכל ולא כלום. אלא בורא פרי העץ. זה הסדר. כן. תדבר בכל כל הפירות המסוכרים של ט"ו בשבט. כן, מה השאלה שלך? זה פירות, זה פלסטיק בצורת פירות. לא, ברוך דיין האמת מברך עליהם. אני לא צוחק איתך, אני מדבר איתך בשיא הרצינות. דיבר איתי פעם אחד מומחה גדול ממשרד הבריאות שהוא מכיר את הסיפור הזה של כל הפירות האלה. יש לך אבטיח מיובש, מלון מיובש, אגס מיובש, רק מוח מיובש אין. הכל יש. אמר לי, כל אלה מסוכנים לבריאות מצורה נוראה. למה? שמים בהם חומצה. שמים להם כל מיני חומרים הכי מסוכנים שבעולם. שמים להם ומייבשים אותם ועושים אותם צבעוני, איזה צבעים, זוהרים. אתה רואה, אגס זוהר. מתי אגס הוא זוהר? אולי בגן עדן יש אגסים זוהרים. אבל פה, אז כל אלה אסור לגוע בהם. אתה יודע, אסור. לא יודע, איזה מצווה יש לאכול בט"ו בשבט פירות מיובשים. ועוד, רובם ככולם מגיעים מחוץ לארץ. זה לא תוצרת הארץ. וכל המצווה של ט"ו בשבט זה פירות ארץ ישראל. אז תקנה האדם, יקנה פירות של ארץ ישראל שהם טריים, יאכל אותם, יברך עליהם. אין, לא יאכל, יאכל שקדים. בסדר? עכשיו בסדר? הסתדרת איתם? אז אל תיכנס, אל תקנה מהפירות האלה. עכשיו, מה עם פירות האדמה? פירות האדמה, אמרנו, כמו יש לך ארטישוק, זה האדמה, מבושל או לא מבושל, איך שאתה אוכל אותו. אננס, כשהאננס רק יש לו בעיה עם שהחיינו,
הרבה שאלו, והחכמים, מחילה לו כולם שעונים, בפרט ברדיו, לא תמיד הם יודעים את המציאות. האננס הזה, תדעו, לוקח לו בעץ עד שהוא גדל 3 שנים. 3 שנים. הוא נשאר על העת, בהתחלה הוא ירוק ירוק. זה לוקח לו עוד שנה, ויש כאלה, עד 3 שנים. בין 2 ל-3 עד שהוא גדל. ממנה אין לו עונה. אז אתה לא יכול לברך עליו שהיינו. אבל מה ברכתו? בורא פרי האדמה. למה? דינו כדין תירס. כל הפלפלים למיניהם, הגמבות, הירוקות, האדומות, הצהובות, היום עשו כל מיני צבעים, אפילו כחול יש, הכל. עשו כל הצבעים, זה ברכתו האדמה. ואין עליו עורלה. נפקה מן חכמי בני ברק טוענים שזה אסור לאכול, פחדים מעורלה. זה לא עץ, זה שיח שהוא גדל, מוציא את הפירות, כמו שאמרנו, לפי הכללים שלמדנו קודם. זה שיח שמוציא. אותו הדבר בבינג'אן. בבינג'אן כבר כתבו עליו לפני 600 שנה הפוסקים. זה החצילים. חצילים בחתם מהאדמה. בין, יש כאלה אוהבים אותם חיים, אוכל אותו חי. וגם כן האדמה. בין חי, בין מבושל, בין מתוגן, בחתו האדמה. למה? אלה, זה לא רב שנתי. הוא מת, הגזע שגדל אותו, הלך, ובא צמח במקומו לשנה הבאה, יוצא גזע חדש. אז זה לא רב שנתי, זה ברכתו בורא פרי האדמה. וכן, אחרי כל זה, גם כן, כל סוגי הירקות החיים, זה ירקות עלים, אני מדבר בעיקר, אלה ברכתם בורא פרי האדמה. וכן, גם כן, יש לנו הפפאיה. פפאיה, בזמנו, בן איש חי נשאל. פפאיה בהתחלה לא היה, רק בהודו. שם היה גדל הפפאיה. היום גדל גם פה. אז הפפאיה זה פרי מיוחד במינו, אבל שתראו, זה אסור לתת לאישה בהיריון פפאיה. זה מסוכן מאוד. לעובר זה מסוכן. זה גם יכול לגרום מפלה לא עלינו. אז הפפאיה, אם תאכל חתיכה קטנה, לא נורא, אבל כמות לא טוב. הפפאיה זה דומה למלון כזה, והגדול, חותכים אותו, זה ברכתו האדמה. אז הבן איש חי עוד בזמנו, הרב פעלים, לפני 150 שנה, חקר את העניין של הפפאיה, ופסק שברכתה בורא פרי האדמה, ולא לא, לא ברכה אחרת. אז זה הברכה שלה. וכן חיטים. מראה מפורשת במסכת ברכות, לקח חיטים, קולע אותם, רוצה לאכול אותם, כוסס אותם כך, או בישל את החיטים, וניכר צורת החיטה עליה. יש כאלה ששמים בחמין, אחר כך, אחרי שבת, נשאר לו חיטים, רוצה לאכול אותם, של חמין. מה מברך עליהם? בורא פרי האדמה. ופעם אתה ממשיך לישון לי שמה, מה יהיה איתו? תן לו כדור נגד שינה. תן לו איזה, תוציא מהכיס. תן לו. אם לא, יש לי ספרי מיוחד, אבל זה מסוכן. תזהר. אז חיטה, ברכתה, בורא פרי האדמה, תזכור. אותה הדבר חיטה תפוחה. מה זה? כמו שיש היום שלווה. ילדים אוכלים את זה, חיטה עם סוכר. זה חיטה שהתפיחו אותה בסוכר. זה ברכתו האדמה. אותו הדבר הפופקורן, יש עליו ויכוח גדול, סתם ויכוח מיותר. זה פופקורן, זה מיוחד, גרעיני טירה שזרעו אותם בשביל פופקורן. עשה מזה פופקורן, ברך עליו בורא פרי האדמה. זה הברכה שלו. לכן כל אלה צריך לדעת מה דינם. אותו הדבר, מה אומר כבודו? מי? תכף נגיע לאורז. האורז תפוח, זה ברכתו האדמה. פריחיות אורז, ברכתם בורא פרי האדמה. כי האורז יש לו כמה סוגים של ברכות. יש לו מזונות, זה שאנחנו משתים אותו לאכילה, זה מזונות. ידוע שנתנו גדולי האחרונים סימן, ראשי תיבות אמן.
אורס, מזונות, נפשות. זה הברכה שלו. למה? כי הגמרא אומרת, אורס ודוחן, דרך העולם, לאכול את זה במקום לחם, עם האוכל. אז כיוון שזה עשוי בשביל להסביע, ביחתו מזונות. היה, אני אומר לכם, הלכה, אבל לא למעשה, זה לא למעשה. הגרוצ'ובי, עליו השלום, היה חריף מאוד. והוא היה כל הזמן מתמיד, לומד תורה, אולי 20 שעות ביממה. בקושי ישן אולי 4 שעות. אז הוא כותב על עצמו שהיום בבית לא היה מה לאכול, היום מבשלים תפוחי האדמה. אז הוא, התפוחי האדמה, זה היה, תתעוררו! זה היה לחם שלו, כי עם הלחם אשר הוא אוכל. אז הוא אומר שהוא היה מברך על המזונות. למה זה היה מזין, התפוח האדמה, האמת יש בו הרבה עניינים של תזונה, מבריא את הגוף, אבל לא צריך להפריז איתם. אבל ככה היה נוהג לברך עליו מזונות. הלכה אנחנו לא מברכים עליו מזונות. התפוח האדמה זה האדמה, ודאי, אין ספק. עכשיו יוצא שהירקות חיים כולם בורא פרי האדמה. אותו הדבר החסה. למה? כמה שיש היום חסה, יש כל מיני סוגים. חסה אמריקאית, חסה סינית, יש חסה שמגדלים אותם גידולי מים, אבל היום הכל מעורב יחד בשוק. מאיפה אתה יודע מה זה החסה הזאת? ברך עליה, בורא פרי האדמה. זה אותו הדבר, ירקות כבושים. יש כובשים כל מיני ירקות, לא רק מלפפון. גזר, קולורבי, וכן על זה הדרך. כל הסוגים. עכשיו זה כבוש, אבל ניקח צורתו עליו, אתה רואה אותו, אתה יודע שזה ירקות, אתה מברך עליו, בורא פרי האדמה. וכן מבושל, בורא פרי האדמה. אותו הדבר, הרבה טועים ונכשלים בצ'יפס. אמנם זה לא בריא צ'יפס, אבל יש הרבה שמכורים לזה. אוכל צ'יפס, זה ברכתו האדמה. חוץ, צריך להיזהר, יש כל מיני חומרים היום. כמו צ'יטוס וכאלה, השם הצילנו. זה אוי ואבוי למעיים שנכנס הצ'יטוס לתוכם. אבל זה בחתם שהכל. למה? זה עשוי מאבקה. לוקחים את התירס, טוחנים אותו, ומאבקה של התירס, קמח תירס, מייצרים כל מיני דברים למיניהם. זה בחתם, זה בחתם שהכל. אבל צ'יפס, מה שיש בשוק, הידועים אלה, שזה פרוסות, זה ברכתו, בורא פרי האדמה. אותו הדבר, כן. החיטה גודלת באדמה. אני לא שומע. החיטה גודלת באדמה, מברכים עליה מזונות. יפה. חיטה... האורס גם גודל באדמה. בוא תשמע. חיטה מרן בית יוסף כתב, היא הסוג הצמח שיש לו הכי הרבה ברכות. החיטה, כשהיא שלמה ומבושלת או כלויה, בחיטה האדמה. חיטה תפוחה האדמה. אבל כשהיא החיטה מבושלת והתרסקה, זה בחיטה שהכל, אין לה צורה. או עשית קמח, גמרא אומרת, אדם לקח קמחה דהיטה, לקח קמח של חיטים, ערב אותו עם סוכר, ערב אותו, אני יודע, עם משהו, עם דבש, עם מה שהוא רוצה. מבשל אותו, זה ברכתו שהכל. אחר כך, אתה עושה ממנו לחם, ברכתו המוציא. אתה עושה ממנו מיני מזונות, זה ברכתו מזונות. יוצא החיטה, יש לה את כל הסוגי הברכות שבעולם. לכן חיטה, יש לה מעמד משלה. אבל אם חיטה שלמה, כיוון שאין רוב העולם אוכלים חיטים, אלא טוחנים אותם, עושים מזה תבשיל. זה ברכתו בורא פרי האדמה, כי זה כמו הגידול שלו. אבל אחרי שאתה איבדת אותו, זה כבר משתנה הברכה. תלוי, לדוגמה, בואו נביא דוגמה מאוד מצויה אצל הרבה. אני יודע, יש הרבה יהודים שבבוקר אוכלים דייסה, והיום הדייסה, רוב הדייסות זה שיבולת שועל. קוראים לזה קווקר, לא יודע, בלעז, ואיזה שפה של שדים. לוקחים את הקווקר הזה, יש עושים עם חלב, יש עושים עם חלב שקדים, כל אחד יש לו את העניין שלו, ויש במים, מבשל, עושה דייסה. מה דין הדייסה? מה מברכים על דייסה?
זה תלוי בך. אם עשית את הדייסה סמיכה, סמיך, זה מזונות. אבל בתנאי שזה עשוי משיבולת שועד, לא מקונפלור. אני מדגיש, עשוי או חמשת מיני דגן, חיטה, שעורה, קוסמת, שיפון, שיבולת שועד. אלה חמשת מיני דגן, הירושלמי דרש מפסוקים. יש פסוק שמונה אותם, את כל חמשת מיני הדגן. אז זה נקרא דגן, זה בכתוב מזונות. אבל אם הדייסה דלילה, שהכל. איך אני יודע מה זה סמיך, מה זה דליל? אתה תיקח את הדייסה אחרי שהתקררה. לא כשהיא חמה, כשהיא חמה זה לא חוכמה, זה נוזלי. אבל אחרי שהתקררה, תיקח בכף ותשפוך. אם זה יורד כמו מים, אחד אחרי השני, כמו שמן או מים, זה שהכל. אבל אם זה יורד גושים גושים, מעט ועוד מעט, קבוצה ועוד קבוצה ועוד קבוצה, זה כבר סמיך, זה מזונות. זה צריך לדעת, הדינים האלה, כולם, אדם צריך לזכור אותם, ולדעת היטב היטב מה הוא עושה, מה הוא אוכל, ומה הברכה של כל דבר ודבר. מה אתה שואל? שיבולת שועל כלויה. כן. נו, מה השאלה? מה נראה לך? כמו החיטים וכמו שעורים. מה אמרנו בחיטים? חיטים כלויים, האדמה, נכון? חיטה תפוחה, האדמה. גם שיבולת שועל שקלה אותה במחבת, ברכתה האדמה. מה, תדע כלל. אתה כעת נכנס לנושא אחר. אני לא רציתי לדבר כעת על ברכה האחרונה, כי זה הדרכה בפני עצמה. אבל כיוון ששאלת, ברכה האחרונה תדע כלל, הזבחי צדק, רבו של הבן ישחי כתב, תמיד אתה צריך להיות צמוד לברכה הראשונה. אם הברכה הראשונה הייתה האדמה או שהכל, אז ברכה האחרונה נפשות. אבל אם הברכה הראשונה הייתה מזונות, אם אכלת כף זית תוך כדי אכילת פרס, שזה תוך ארבע דקות או אפילו שבע דקות, אתה מברך על המחיה, חוץ מאורס. אורס, דין אחר יש לו מעמד משלו, ברכתו הראשונה מזונות, ברכה האחרונה נפשות. לא שמעתי? קוסקוס. ממה הוא עשוי? תסתכל, לא. יש היום, תדע לך, מלא חיקויים. המון. הרי שואלים אותי, מה דינם של הבלינצ'ס? מה דינו של, איך קוראים לזה? הטורטיה. אני יודע מה עשוי הטורטיה. יש טורטיה עשוי מקמח, ויש טורטיה עשוי מטירס. אז תלוי, אם זה עשוי מקמח, מזונות, קוסקוס, אם עשוי מקמח חיטה, מזונות. אבל אם עשוי מקמח טירס, שהכל נהיה בדברו. קמח תפוחי אדמה וכן על זה הדרך. זה מחתו שהכל נהיה בדברו. אחר כך יש לנו גם, אז פריחיות אמרנו, כל ירקות יעלים, זה ברכתם בורא פרי האדמה. מה יש לנו עוז? עוד גם יש את החומוס שאמרתי לכם. חומוס שריסק אותו ועשה בבית. זה נקרא בערבית מדמס. עושים אותו ואוכלים אותו, ככה זה מסביע. זה ברכתו בורא פרי האדמה. למה? אפילו שהוא מרוסק, כיוון שאתה יודע, ניכר שזה חומוס. זה ברכתו האדמה. עכשיו נעבור לחלק העוד יותר קשה. מה קובע למזונות? מה קובע להמוציא? מה ההבדלים ביניהם? ותדעו שיש הבדלים גדולים בהלכה בין האשכנזים לבין הספרדים. כיוון שהרמ"א נטע קו מהשולחן ערוך בדין הזה. מרן בשולחן ערוך, בסימן קס"ח, כתב, הגמרא אומרת במסכת ברכות, פת הבאה בכסנין, ברכתה בורא מיני מזונות. הלו, אתה ישן לי עכשיו, אחר תשאל שאלות.
אני אפעיל נגדך סנקציות. אז הוא אומר, מה זה פת הבא בכסנין? מה ההגדרה? נפקה מינה, על מה אני מברך מזונות? על מה אני מברך המוציא? שלוש דעות יש בפוסקים בזה. מהקצה אל הקצה. מה שאומר זה לא אומר זה, מה שאומר זה לא אומר זה. מה הם? הראשון שכתב הוא רבנו חננאל. רבנו חננאל היה בסוף תקופת הגאונים, אחד מגדולי ישראל, מהמפרשים המפורסמים שלנו. רבנו חננאל כותב, כל סוג של מין מאפה או בישול שעשית אותו, הוא אומר, עשית אותו, או יותר נכון, אפית אותו, ושמת לו בתוכו כיס, עשית אותו כמין כיסים, כמו סמבוסק או בורקס וכדומה, מילאת אותו, אבל מה מילאת? לא כל מילוי, שימו לב, כי מרן בסימן קוף סמך ח' יש שתי דינים של כיסים, באחד הוא כתב המוציא, באחד הוא כתב מזונות, וכל מי שלומד את הסימן בא לשאול מה קורה פה. אז התשובה היא אחת, יש כיסים ממולאים בבשר, או כיסים ממולאים בביצים, או דגים, אלה בחתם המוציא לחם מן הארץ. זה מדובר בכיסים שאין בהם שום מתיקות. זה טעם של לחם, הבצק לחם. מילאת בפנים בשר, זה נשאר המוציא לחם מן הארץ. אבל אם מילאת בפנים, זה לדעת רבנו חננאל, אני מדגיש, מילאת בפנים שקדים או אגוזים או בוטנים או חומוס, או מילאת שמה סוכר וכל מיני מתיקה, זה משתנה ברכה ונעשה מזונות. עשו רבנו חננאל מפרש, פת הבאה בכסנין שעשויה כמין כיס. זה דעת רבנו חננאל. הרמב״ם חלק עליו. הרמב״ם כתב, לא זה. פת הבאה בכסנין פירושו שכשעשיתי את העיסה, עירבתי בעיסה ביצים וחלב ותבלינים וכל מיני סוכר, השתנה הטעם של העיסה. ברכתו בורא מיני מזונות. וכאן יש מחלוקת. הרמ"א הלך אחרי שיטת התוספות, הוא לא סובר כך. הרמ"א סובר שזה עדיין המוציא. ומכאן יצא מחלוקת והשינויים היום בין חלה מתוקה, בין האשכנזים לבין הספרדים. חלה מתוקה שיש בשוק ביום, בעיקר בימי חמישי-שישי, שאדם יכול לאכול ממנה אפילו חלה שלמה והוא עדיין רוצה עוד, אם זה טרי. אז חלה מתוקה, אשכנזים ברכים עליה המוציא. הרמ"א כך סובר, אבל אנחנו הספרדים נוהגים יוצא, אם עושים עיסה בבית והעיסה מתוקה, אז מראש צריך להזהיר אותם שהם עושים, או ישימו הרבה סוכר שיהיה מתוק ניכר, או שלא ישימו סוכר. ישימו מעט, אין היום, אין עיסה בלי סוכר. אפילו הלחם שלנו יש בו סוכר מעט, אבל מעט, לא ניכר. זה עדיין המוציא, אבל אם שמו הרבה סוכר, זה מתוק, השתנה הטעם, זה ברכתו מזונות לספרדים. לאשכנזים זה עדיין המוציא. מה, רגע, יופי, טוב שהתעוררת, איזה יופי. עכשיו, מה שתיכם, ברוך השם, טובים השניים מן האחד. מה קובע, מה זה מתוק? איך אני יודע? אם אחרי שלעסת ובלעת, אתה מרגיש עדיין מתקתק לך בחך מתיקות, זה מזונות. אבל אם אין, אתה לא מרגיש כלום. בשעה שאכלת היה מתוק לך, אבל אחרי שבלעת, אתה לא מרגיש מתוק רגיל. זה המוציא. עכשיו תשאל אתה, מה השאלה? מה? פיצה, תחכה עם הפיצה עוד קצת, עד שהיא תתבשל. מה רצית אתה?
אתה גם רצית פיצה? אז אתם ישנתם ביחד, הנשמות שלכם עלו אצל הפיצה, יופי. שר כוח. מה? עוד שאלה. כן. מה? מה? בכל רם. יש מאפיות. מאפיות. בעיסה הם לא שמים סוכר. העיסה? במבריק הזה, במבריק שהם אורחים, הם שמים המון סוכר. סירו. הסירו. הסירו. השאלה זה הופך את זה להמוץ סירו שזה בא. אבל זה מתוק כמו. תדע שפה יש מחלוקת. אני אגיד לך לדוגמה. יש מאפיות שאחרי שעושים את הלחם, בעיקר חלות, שופכים המון ים של סומסום. אז יש מהפוסקים שאומרים שזה השתנה הטעם. להלכה זה לא, זה עדיין המוציא. כי כדי להפקיע אותו מהמוציא צריך שיהיה אחד משלושת הדברים שהזכרנו. אבל, עדיין לא הזכרנו, רק שתיים. אבל, בעד נפש, מי שמחמיר, השתדל לא לאכול את אלה. כמו שיש הערבים היו עושים, היום כבר היהודים מחכים אותם, עושים בייגלה, זה לחם גמור, ועל הבייגלה מפוזר, צפוף, סומסום. זה נכנסת למחלוקת אם זה המוציא או מזונות. זה בעיה. כן. הכה, אני לא רוצה, אני רוצה לעבוד לפי המסלול שלנו. אל תזיז את הרכבת מהפסים, בבקשה. כן, זה תשאל את התימנים. כן, אז עכשיו זה, אז אני חוזר. מרן הביא שלוש דעות, הזכרנו רק שניים. דעה ראשונה, מה עושה את זה מזונות? שזה כיס ממולא במיני מתיקה. לא בשר, מיני מתיקה. זה עושה אותו מזונות. דעת רבנו חננאל. דעה שנייה הביא דעת הרמב״ם. הרמב״ם כותב כשהעיסה עצמה השתנה הטעם שלה מלחם למין טעם של עוגה, זה ברכתו מזונות. דעה שלישית זה דעת, מי זה היה? נו, תזכיר לי. דעה שלישית, דעת רב היה גאון. רב היה גאון כותב, כיסים זה שכוסס בפה, עשית בצק של לחם ועשית אותו דק כמו מצה. גם כאן יש מחלוקת בין האשכנזים הספרדים. דעת הרמה זה עדיין המוציא, אבל דעת מרן השולחן ערוך, ברכתו בורא מיני מזונות. לכן אותה עיסה, עשיתי ממנה מצות, עשיתי ממנה בסקווית, עשיתי ממנה קרקר, עשית ממנה כל דבר שהוא כוסס, ברכתו בורא מיני מזונות. כתב מרן שמספק השלושת הסוגים האלה שאמרנו, בין ממולא בכיסים, בין שהוא העיסה עצמה השתנה הטעם שלה, בין אם היא כוססת, השלוש, כל אחד משלוש טעם, ברכתם, בורא מיני מזונות. כן. מה שנחמה עושים, הפיתה הגדולה. מה? הלחם הירדני של נחמה. אני לא שומע נחמה, נחמה. מה נחמה? הלחם היבש. לחם יד? שהוא נפסק בפה, אבל בלחם. מה מברכים עליו? מחלוקת. אל תיכנס למחלוקת עכשיו. תאכל, תברך על לחם, ובתוך הלחם תאכל את זה. כן, אבל אל תשכח, או לשים לפני כן להשתיל שיניים מפלדה, או תשים רופא שיניים צמוד. כן, זה אל תשכח. מה רוצה כבודו? גם צנינים זה יהיה מחלוקת? לא, אתה מערבב דברים עכשיו. אני לא הזכרתי צנימים. צנימים, צנימים, יש שני סוגי צנימים. יש צנימים שברכתם המוציא, הלו! ויש צנימים שברכתם מזונות. צנימים שעשית בבית, לקחת לחם, פרסת אותו, שמת אותו בתנור, זה נשאר, ההלכה נשארת עליו, תוריתא דנהמה זה נקרא.
זה עדיין המוציא לחם מן הארץ. אבל סנימים שאתה קונה בשוק בתוך חבילה, שזה לא בריא, אבל זה חצי קילו, תדע, לפי ה... ואתה רואה יש בו אפילו קצת מתוק. הם מראש עפו את זה בשביל צנימים, זה מזונות. אז זה צריך לדעת איזה צנימים אתה אוכל. עכשיו ניכנס למה ששאלתם, כמה דברים ששאלתם. יש עכשיו עוד שאלה יותר מסובכת. אם ערב בתוך הקמח, ערב קמח תירס, ערב קמח אורז, קמח תפוחי אדמה, ועוד עשה מזה עוגה. מה הדין של העוגה הזאת? אז יש לנו משנה מפורשת במסכת חלה. המשנה שם אומרת, אם לקח עיסה ושם בה קמח, שם בה דגן, וערב בה אורז, בזמנם היה קמח של אורז, ערב בה אורז. אז המשנה אומרת כך, אם יש בה טעם דגן, חייבת בחלה ויוצא בה ידי חובת מצה. אבל אם אין בה טעם דגן, לא חייבת בחלה ולא יוצא בה ידי חובת מצה. מה השיעור של טעם דגן? מה אני אומר לכולם? אם יש 20% קמח חיטה, מחתום מזונות. אין 20% או פחות, נגיד 16.666, שזה חצי שליש. זה אם אין בה טעם דגן, זה ברכתו שהכל. עכשיו נפקה מינה, ביסלי. מה מברכים על ביסלי? הלו? מה? אז תדע שעד לפני 5 שנים היה דבר מוטל בספק. מאז שעוררנו על זה, אז החברה שמה של אוסם בעיקר, יאמר לי שבחם, הם מקפידים, ככה הם טוענים, שיש שמה 70% קמח חיטה. בוא לא נאמין להם, 50%, אפילו 20% קמח חיטה בחתו מזונות. אז היום, הביסלי של היום, אני לא מדבר על צ'יטוס, ביסלי. כיוון שיש בו 20% ודאי, קמח חיטה, והשאר כל מיני תוספות אחרים, זה ברכתו בורא מיני מזונות. לא שמעתי. מה הוא שואל? אני לא עונה היום על ברכה האחרונה. זה צריך שיעור בפני עצמו, כי אנשים מתבלבלים. מה שאני אומר כן, אומרים לי לא. מה שאמרתי לא, אומרים לי כן. אחד כתב לי היום, הרב אמר שאסור להתחתן בחצי החודש האחרון, ואני בדיוק הפוך, אני צועק, שמותר להתחתן בחצי החודש השני. זה סברת הרמה. והרב פעלים כתב תשובה מפורש, שאין הכוונה שמה במיעוט הלבנה, זה הלבנה שלנו, אלא הלבנה שלמעלה, זה הלבנה שכתרגה, זה שמצב השכינה לא טוב, אז הנישואים אז לא טובים. אבל אנחנו לא יודעים, השומר פתאים השם, לכן אני צריך להיזהר מאוד. אני אומר דברים, אומרים הפוך מה שאמרתי, בדיוק הפוך. בצד אירך גיסה, זה לא כך. עכשיו עוד כלל אחד לפני שנסיים. יש עוד כלל, יש לנו... שכתב אותו הגאון הפרי חדש לגבי מזונות. מה הדין אם לקחתי לחם? לקחתי פרוסות לחם כעת, חתכתי אותם לארבע חתיכות וטיגנתי אותם בשמן במחבת. מה אני מברך עליהם? אני לא שומע מה אתה אומר. אתה בטוח במה שאתה מדבר? אתה יש לך אסמכתה? בפסח, מברכים על מצות המוציא, נכון? יש כאלה ששוברים את המצות,
לחתיכות, ומתגנים אותם עם, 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 עם ביצה, נכון? מה מברכים על המצה הזאת? בכל מקרה? מתי היא תישאר בחת המוציא? אני לא שומע. לא יודע, אתם, מה אתם חושבים, שאתם נמצאים פה בבית המחוקקים? מה? ההלכה ככה, הפרי חדש כתב לנו הגדרה ברורה, חדה כתער. אם הלחם הזה השתנה צורתו על ידי שטיגנתי אותו או בישלתי אותו, ואין בו כזית, שים לב, לכן אמרת לך רבע פרוסה, שוודאי אין בה כזית, זה ברכתו משתנה למזונות, אבל אם יש בו חתיכה שיש בה כזית, או שלא השתנה צורתה, הרי בגמרא יש הגדרה, תוריתה דנהמה, מה זה תוריתה דנהמה? צורת לחם, שיש עדיין צורת לחם, אז זה עדיין המוציא, אבל שאין צורת לחם, ובפרט אם זה פחות מכזית, כל חתיכה, ואפילו שאתה תאכל 100 חתיכות כאלה, אתה מברך על זה מזונות. ברור? הרב. כן, הרב. מה עם הפיצה שלנו? מה עם? הפיצה. יפה. עכשיו, זה האחרון חביב, הפיצה. מה דין הפיצה? פיצה, הכל תלוי איזה פיצה זאת ואיך אפו אותה. אם את העיסה ממנה תדע מה אמרנו בהתחלה בסימן קוף סמך ח' מה כתב מרן, אם העיסה עצמה השתנה הטעם שלה כגון שבעיסה עצמה שמו תבלינים, שמן או שמו שמה חלב, אבל לא סתם חלב, חלב שניכר הטעם של החלב בעיסה של הפיצה בלי, אתה תיקח את התחתית של הפיצה ותדע בטעם שלה, אם הטעם שלה טעם של לחם, זה המוציא לחם מן הארץ, אבל אם הטעם שלה השתנה, זה בורא מן המזונות. כל זה בפיצה שקנית בחנות, שאני לא אחראי, יש שם, תדע, שמן טרנס, והמון דברים מזיקים, המון, שמן תקלים, הם שמים מה שהם רוצים, וכותבים שומן צמחי, וזה מסוכן מאוד לבריאות. עכשיו, אבל אם הפיצה הזאת עשית בבית, כגון שלקחת פיטה, חתכת אותה לרוחב, לשתי חתיכות, שתי פלטות, ושמת על זה מה שאתה רוצה, ואתה אופה את זה בתנור, זה עדיין לחם, כי זה היה לחם. אז אתה לא יכול להפקיע ממנה את תורת לחם. מתי אתה יכול להפקיע? שישתנה הצורה, ושזה יהיה פחות מכזית כל חתיכה. זה עדיין לחם, זה המוציא. לכן צריך להיזהר. זה הפיצה. אותו הדבר יש לזה תקדים כבר 300 שנה. בדמשק וחלב, סוריה בעיקר, מה היו עושים? הבעל הבית שהיה יוצא בבוקר לעבודה, לוקח איתו אוכל. איזה אוכל היה לוקח? קוראים לזה לחמי בעג'ין, אתה יודע מה פירושו? בשר עם בצק. הייתה אישה אופה, פיטה, פיטה שלכם ממש, ועליה מפזרת פירורים של בשר, עם תבלינים, זעתר וקצת עגבניות מעט, בנדורה, וכל מיני זה, צומצום קצת, שיהיה טעם, והוא לוקח את זה איתו, לוקח 2, 3, 4 חתיכות, והיו מברכים על זה מזונות, והחכמים צעקו עליהם. זה לא מועיל, למה? העיסה זה עיסה של לחם. אפילו שהוא שם עליה בשר, שם עליה כל מיני תבלינים, הלחם נשאר לחם, צריך נתינת ידיים, וברכת המוציא. אז הבנת? עכשיו יוצא כל הפיצות למיניהם, אין הבשריות, אין הפרווה. הן החלביות, אם העיסה טעם של לחם זה המוציא, לא טעם של לחם, מזונות, תזכו לחיים טובים ומאושרים. לא, אני לא תימני, אני לא חייב לא על הלחוק. שישאל את התימנים.
יש מצב שהעיסה יהיה גם